אנחנו הולכים לשחק פוסטרס. רגע, אני אכנס למשתמשתו שלי. רגע, אולי יש משהו חדש? רגע, זה משתמשתו שלי. הופה. אני עושה לו תמשל לי ל-1000. ונשים כדורגלים, מישהו מכיר את השיר החדש של אייל לוי? מה בידי זה פשוט נפל. תבינה. לא. אוקיי, לא. שזה אפסית. נו זה. וואו. לא. אתה יכול, אני מאמין בך. איש מוזר. לא, יקר. שלום, תקלו, אני עשיתי כל איזה משחקים, עשיתי לכם קראט, תראו את זה, עד שהיה לי תקווים. אני יודע, אני קראו עצמי מנחת, ועליתי לי בשני. עשיתי קאט, ועוד קאט. רק אתם שמתם לב. וואי, שלום לך. טוב, אני אפסיק להיות, אתם כבר יודעים, טוב, אני אעשה את המגירה. פעם אני כבר לא אעשה כאן, כי אני בוגר, אני טיפש, אני דביל, ויש לי ביסים. לא, אתה לא. אני לא אתעצבן, אבל תשלוט מי אתה שד ואתה לא שד. לא. כן, יא אפסים, אתם לא אפסים, אתם החברים שלי. כוס! אתה תעצבן אותי. לא, צריך לשים סולו. אם אני עושה סולו, אז אני דפוק. אתה מת. אני יותר טוב מוואן קרלו שלי. איפה, אני חושב בוא נדעו בו. וואי, דידי. אוקיי. יא. שאון שמואל. זה שאון שלמה. אחי, אתה באת או פן, תחליט. רגע, אם אני... מה אני דיסק? בוא'נה, אני נראה חתיך, אבל אני פלטה. גם ראיתי אותו מאחלה, הייתי בהתחלה, אתה לא יודע, אתה... אם לא, אני עשיתי זה, אני מבטיח. איזה טוב זה, לעזור לשגרה. ששרתי. לא, אני פשוט את זה, אני לא דביל, אני חכמולוג. כי אני מריאתי את בשביל. טוב, נווה. תסתום את הפה שלך עכשיו או שאני שם עלייך.
אני לא אקלל, אני אנסה. אני לא אנסה, אני חייב. מה אתה עושה? נודהו. אהבה. כן, מי אתה חושב? וואט, איך עולה לי החיים? בוא'נה, יש לי סקריפטים, בואי. אוקיי, עשיתי קאט שוב פעם. תנסה דברים. שיט. יש קטע אחד שאני עשיתי, ואני רוצה למחוק אותו. כי האיש הזה הוא חדיר. אוקיי, אני מכיר את זה, אתם לא אתם צריכים לשמוע כלום. אל תלמדו ממני. אני ילד טבעי. אל תלמדו, חשוב להשקיע בלימודים, אפילו שאתה בן 5, או 3, או 1, או שרק נולדת. זה חשוב. מה שאתה נולדת, אפילו שנולדתי שמור משהו טוב, יעשה לי ספר. היה לי ספר ביד. איזה טוב זה, לא. מתי נגישו? איזה מטומטם נודה, הוא לא יכול לחסל את זה. אמא שלו תומת לחסילה. בואי. או שזה הטעות אחת. יש בחסיב. יש 700. חמודי חביבי, חמודי חביבי. תגידו, מי מקום ראשון בעולם בכלל? רגע, אני בודק, אני צריך לבדוק את זה, אני מטומטם. what the fuck? מה זה? איש קודם להיות. what the fuck? מה זה? הוא כמה שולי. וואי, מה טלפונים? oh my god. בוא שלחתי לך בקשה חביבות, תשאר אותי. מה זה יש לו? תשאר אותי אחד. יאומי. מה זה? what the fuck? מה זה? מה נמצא אנשים? מה מועדון הכי טוב בעולם שרוצה להיכנס אליו? לא. היא מביאה את... היי! נגה! what the fuck? נגה! לא הייתי אותו, תקלו תקבימו, איזה גרוע הוא. ראש שנייה. עשה לי משהו. כי אני עושה קאטי. לא, אני לא טוב, אני טבעת. שיט, למה שמתי את האמיתית? למה אני שם את האופטימית? פה זה נראה לי יותר מדי רחוק. אתה חושבים כמה זה... אני אוהב את עצמי, אני אוהב אותי, אני אוהב את עצמי, והדבר הכי חשוב, אני אשמע משהו. ביי. אני אוהב את עצמי בפוטן, נותרים. הוא אפס, אתה אפס. יש ללמוד שיש מדינה בעולם. יש לי שפה שקוראים לה שפה של עברית. אתה יודע מה קוראים לה עברית? היא חשמונאי. כי לא הבנתם חשמונאי. חשבתי גרמנית. לא, אני בוכה. אני אתן לך מכה. תיזהרי ממני. מה זה? תגיד, תף לי משהו חתם. אתם לא רואים את זה, אבל אני כן. כי יש לי... עשינו! אני ילד עם בעיות.
סוף סוף פודקאסט מופיעים משהו טוב. כמה זה? כן, תגידו מה אתם עושים? 451. בוא נשחק קוונקד. רגע, לא, אני אשחק פורטנייט. לא, אני לא. אבל כן, יש לי את הסופר. מה זה, מחלק לכם מלא רובקס בלייב. מי מחלק רובקס? אני אחלק 50,000. סתם אני אחלק 0. פעם אחת קנו, הכי הרבה שקנו לי רובקס זה 68,000. וואט הפאק. לא! איזה טלפון חרטה. אני שונא אותך סמסונג. אין כמו סמסונג, תגידי, אף סמסונג. לא אייפונס. תגידי לי, מה, את דבורה? נכון, זאת מה שהיא באמת. לא רק בתמות שלא אמיתית. למה? כי ככה... לא! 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 יואי, אפסים. נודר אתם גויים. נודר. כי ככה השם עשה. יותר טוב לא תמצא. כי ככה השם עשה. יותר טוב. נו כבר בבקשה משהו טוב תעשה בחיים שלך. נו, כן! אני אוהב אותך. לא, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אני רוצה להתחיל איתך? יהיה אף אחד. אני לא מה אני עושה פה? מה עשיתי? עשיתי גולגולון. כמו שאומרים אצלנו בערבית. גם אני לא ערבי, אבל יש לה ערבי. הוא מצוי. הוא אשכנזי. הוא משהו. לא. לא. אתם לא. כן, את האפסים יופיעו מפה. לא. טוב, אני עוד שמע צריך ללכת, אז עוד איזה, לא יודע כמה זמן אני אלך, אבל אני אלך עוד מעט. כן? טוב שלך. לא! שיחקתי הכי טוב שלי. זה הכי גם גרוע שלי. מה זה? Oh, very אני אכנס לאינסטגרם. שמעתי שיש משהו חדש. אם אתם באים לאינסטגרם, למה יש פה סרטונים של קיטי, אני לא יודעת מה זה אחריו. אנשים מתינוקות, לא, נשלח יום רובלוקס, היה שיטה תתקים של הרובלוקס. טוב לנו, אז תשליחו לי בקשה לשיטה גם אני. איפה זה? זה אולי בוא, אמקרנה, אבא שלי. זה מה שאבא שלי. אביה, תשימתי אותך, תשאר אותי. אם אתה תשאר אותי. אני שונא אותו. אוהב יותר. בכוונה, רק שאני שולח לו, איזה סבל. טוב, אני צריך ללכת. אני אוהב אתכם.